תקופת רדף י"ג, מתחילים בעזרת השם, שורה שנייה במילים ולא את הטרקלין, חולי. מעשה נורא, מסופר בסוף פרק ג' של ספר דניאל על איגרת שכתב הרשע נבוכדנצר לכל אומות העולם. באיגרת הוא מספר איך הוא ראה בחלומו דבר נורא הוא לא ידע את פתרון החלום, הוא שאל את כל פוזרי החלומות עד שהגיע דניאל ופתר לו את החלום, וכמו שהוא פתר ככה היה. הוא ראה אילן שגובהו עד השמיים, שמכל קצווי תבל אפשר לראות אותו. ענפיו נעים ויפים, פירותיו מרובים, תחתיו מתגוררות חיות השדה ובענפיו שוכנות הציפורים ממנו יש מזון לכל הבריאות. פתרון החלום הוא שהאילן הזה מרמז על נבוכדנצר ששלט בכל, ה... בכל העולם, בכל הבריאה ואז בחלום הוא רואה עיר וקדיש מן שמאי הנחית. זה הלשון. עיר וקדיש כותב רש"י, מלאך שהוא עיר, ער לעולם, וקדיש, קדוש, מן שמאי הנחית, ירד מן השמיים, והוא אמר את שתי המילים, גודו אילנה. כותב הבית יוסף, חושן משפט, סימן קא, שהמילים האלה מהם רש"י לקח את ההסבר כאן בדברי הגמרא שלנו. גודו אילנה, תקצצו את האילן! אמר דניאל לנבוכדנצר, הפתרון של החלום הוא שנבוכדנצר עתיד ליפול מגדולתו, אבל המלאך אמר שהשאירו את השורשים. שזה בא לרמז שאחרי שבע שנים הוא יחזור חזרה למלכותו. וכך היה במשך שבע שנים נבוכדנצר ירד מגדולתו, כמו שמסופר שם בהרחבה. ואת האיגרת נבוכדנצר כתב אחרי שהסתיימו השבע שנים, שהוא הכיר בגדולתו של הקדוש ברוך הוא, והוא פרסם את גדולתו של הקדוש ברוך הוא עם האיגרת הזאת בכל העולם כולו. אבל הקריאה של אותו עיר וקדיש מן שמיא גודו אילנה היא תלווה אותנו בעזרת השם במהלך הדף שלפנינו להלכה שנקראת גוד או אגוד. במשנה ראינו שאם יש שני שותפים שיש להם טרקלין, עדכן עצמך בפרוזדור כדי שתיכנס לטרקלין, כמו שרבי יעקב אומר במסכת אבות. הטרקלין זה המקום שבו יושבים השרים, המלכים, זה מקום גדול. עכשיו, שני אנשים שיש להם שותפות טרקלין, והם רוצים לחלק את השותפות ביניהם, אפשר שכל אחד יקבל חצי. אבל אם שותף אחד, רק הוא רוצה לחלק את השותפות, אבל השני מתנגד, האם אפשר לכפות עליו את החלוקה? אז במשנה למדנו שזה דווקא בתנאי שיהיה בהן כדי לזה וכדי לזה. שכל אחד יהיה לו חלק. שישאר בו שם טרקלין, אם זה למשל אולם שמחות גדול שאפשר לחלק אותו לשני אולמות, אז אמנם זה יהיה שני אולמות קטנים יותר, אבל עדיין יהיה להם שם של טרקלין לכל אחד מהם. זה נראה בהמשך המסכת שזה עשר אמות על עשר אמות לפחות. אז אפשר אחד לקפות על השני לחלק, ואם לא, אין בהם כדי לזה וכדי לזה, ושותף אחד רוצה להיפרד מהשותפות, מה הוא, מה הוא יעשה? רב יהודה אומר, אית דינא דה גוד או הגוד. כותב רש"י, זה שרוצה לחלוק, אומר לזה שאינו רוצה לחלוק, גוד קצוץ לי דמים, תן לי סכום כמה אתה רוצה שאני שלם לך. ואני אשלם לך את הסכום הזה וקנה לך חלקי או איגוד אני אקצוץ דמים ואתן לך בחלקך שאי אפשי בש... בשותפותך אם כן כותב הבית יוסף סימן קע"א בחושן משפט רש"י נקט לבאר את המילים גוד או אגוד כמו המילים גודו אילנה תקצצו את האילן מלשון קציצה רב נחמן חולק, הוא אומר let דינא דגוד או אגוד ובמקרה שאחד השותפים מתנגד לחלק את השותפות ואין כאן כדי לזה וכדי לזה אי אפשר לכפות עליו בשום דרך לפרק את השותפות. אמר לי רבה לרב נחמן, לדידך לפי דבריך, דאמרת let דינא דגוד או אגוד. אין דבר כזה ש... אחד ישלם לשני והם יחלקו ביניהם בצורה הזאת. אם יש שני אחים, אחד בכור והשני הוא פשוט, הוא לא בכור. שהניח להם אביהם בירושה עבד כנעני, או באימה טמאה. כיצד הם עושים? הם הרי לא יכולים לחלק את ביניהם, אי אפשר לחתוך לשני חלקים. אמר לי רב נחמן, שאני אומר, יש דרך פשוטה מאוד, העבד או הבהימה עובדים לזה יום אחד לפשוט ולזה יום, שני ימים לבכור. אם כן יש ויכוח בין רב יהודה לבין רב נחמן, האם אנחנו אומרים, כשאי אפשר לחלק ורוצים לחלק את השותפות, בוא תגיד איזה סכום אתה רוצה שאני אתן לך, או שאני אגיד לך איזה סכום אני רוצה שתיתן לי, ונחלק את השותפות. לפי רב יהודה אפשר, לפי רב נחמן אי אפשר. מקשה הגמרא ממשנה במסכת גיטין מי טבעי. היה אחד עבד כנעני של שני שותפים, שאחד מהם למשל שחרר אותו, הוציא אותו לחירות. עכשיו, עבד כנעני זה אדם שהוא היה נוכרי, שבא להיות עבד אצל יהודי. ואז הוא טובל, עושה ברית מילה לשם עבדות, לשם להיות עבד כנעני, הוא מתחייב בחלק מהמצוות. ברגע שהוא יוצא לחירות, הוא הופך להיות כמו גר צדק, אבל כאן רק אחד השותפים שחרר אותו. הוא חציו עבד כנעני וחציו בן חורין. לפי דעת בית הלל, כמו שהם היו סבורים בהתחלה לפני שהם שמעו את טענתם של בית שמאי, עובד את רבו יום אחד. שעדיין הוא משועבד לו בחציו ויום שני הוא עובד את עצמו יום אחד, היינו שהוא באותו יום חופשי לעצמו. אלה היו דברי בית הלל בהתחלה. באו בית שמאי ואמרו להם, הם אומרים, תקנתם את רבו שהוא לא יפסיד את חלקו, שבאמת יום אחד מתוך יומיים העבד יעבוד אצלו, אבל את העבד עצמו לא תקנתם, הוא לא יכול להתחתן עכשיו לישא שפחה כנענית אינו יכול כי הוא חצי בן חורין ובן חורין אסור להתחתן לא עם שפחה כנענית ולישא בת חורין להתחתן עם גיורת למשל אינו יכול כי הוא חצי עבד ועבד אסור בבת חורין אז שלא יתחתן, יבטל והלו לא נברא העולם אלא לפריה וריבייה שנאמר לא תוהו ברע לשבת יצרה שאנשים יביאו ילדים לעולם אלא אומרים בית שמאי טענה שבית הלל קיבלו אותה בית דין כופין את רבו לשחרר את החצי שבבעלותו ועושין את העבד הזה בן חורין ואז הוא יכול להתחתן עם בת חורין רק מה? איך באמת האדון לא יפסיד שהיה לו חצי עבד? כותבין שטר על חצי דמיו וכשלאותו חצי עבד יהיה כסף הוא יחזיר לאדונו על משהו שחרר את חצי עבדותו וחזרו בית הלל לאורות כדברי בית שמאי אבל אם לא הטענה שבית שמאי טוענים שיש מצווה חשובה שצריך להתחתן ולהביא ילדים לא היינו כופים את רבו לשחרר אותו והרי כאן האדון והחצי עבד הם כמו שותפים ולמה לא יוכל העבד לומר אגוד אני אקצוב לך אדוני סכום כמה ששווה חצי עבד ואני אשלם לך מה צריך להגיע לטענה שהעבד הזה צריך שתהיה לו אפשרות להתחתן? מתרצת הגמרא כי רק העבד יכול לומר אגוד. האדון לא יכול לומר לו גוד תקצוץ אתה כמה אני אשלם לך, שאני יחד אגוד איכה. העבד יכול לומר אני אקצוב דמים לחצי עבדות שלי ואני אקנה אותו ממך ואשתחרר לגמרי. אבל גוד שהעבד יאמר לאדון תקצוב אתה סכום לקנות את החצי שאני כעת בן חורין ואז אני אהיה לגמרי עבד שלך? לקה, זה הוא לא יכול. למה? כי ברגע שחצי ממנו כבר הפך להיות בן חורין, הפך להיות ישראל. אז כשירצו לקנות אותו עבד, יש לו דין של עבד עברי שנמכר רק לשש שנים. ולכן כאן לא שייך לומר גוד go, או אגוד. מביאה הגמרא ברייתא תשמע שני אחין, אחד עני והאחד עשיר. והניח להן ירושה. אביין בית מרחץ או בית הבד שמוסקים שם זיתים לעשות שמן זית. זה מה שאבא השאיר בירושה לשני הבנים החביבים שלו, שאחד הוא עני והשני עשיר. אם בחייו אהב הסען לסחר להזכיר לאנשים להשתמש את המרחץ לרחוץ בו או את בית הבד למסוק שם זיתים והבנים ממשיכים להשכיר את בית המרחץ ובית הבד לאחר מות אביהם, אז השכר לאמצע, מתחלק בין שניהם. אבל אם האב עשה את המרחץ או את בית הבד, עשה האן למסוק, לרחוץ לעצמו, הרי האח העשיר אומר לאח העני, אני רוצה להשתמש עם הבית הבד, עם הבית מרחץ, כמו שהאב היה משתמש. לחמם את המרחץ ולרחוץ בו, להביא זיתים ולמס... ולעשות שמן. אם אתה רוצה, קח לך עבדים ויחממו את המרחץ ואז ירחצו במרחץ, תוכלו, תוכלו לרחוץ במרחץ, או קח לך זיתים ובוא עשה בבית הבד. ואח אני לא יכול לטעון, אין לי עבדים שיחממו את המרחץ, אין לי זיתים. לעשות בבית הבד. אני רוצה להתחלק, שנחלוק בינינו ותקצוב ו... איזשהו סכום, תן לי איזה סכום ותקנה ממני את החלק שלי. למה לא? למה לא נאמר? גוד, תקצוב סכום ותשלם לי. אני, אין, אין לי מה לעשות עם המרחץ הזה. אני לא יכול לבד לחמם כל פעם את המרחץ. אין לי מה לעשות עם בית הבד הזה, אין לי זיתים. לעשות בו שמן. אתה רואה מכאן שלא אומרים גוד, <laughs> את הגמרא, בדיוק, בדיוק כמו מקודם, <laughs> אטאמנמי, משם גם כן, בבריתה הזאת, כי יש רק אפשרות אחת, רק גוד איכא. רק העני, יכול לומר לעשיר, תקצוץ סכום כמה אתה רוצה לשלם לי, אבל הגוד לקה. העני לא יכול לומר, או שאני אקצוב סכום ואני אשלם לך, כי אין לו כסף לקנות. והכלל של גוד או הגוד, נאמר רק ששניהם, זה יכול להיאמר על שניהם. או אתה תקצוץ סכום ואני אשלם לך, או שאני אקצוץ סכום ואתה תשלם לי. מביאה הגמרא תשמא ברייתא. כל שאילו הדבר שהם שותפים בו יחלק. ושמו נותר עליו אחרי שיחלקו אותו, כמו כאן, טרקלין, שדיברנו בתחילת העניין. הם שותפים בטרקלין. אם אפשר לחלק את הטרקלין, ועדיין כל אחד בחלקו, החלק שלו יישאר אליו שם טרקלין, חולקין. ואם לאו, אם לא, מעלין אותו בדמים. בדיוק כמו שאמר רב יהודה. מעריכים, שמים את שוויו, גוד או אגוד, או שאתה תקצוב סכום ואני אשלם לך, או שאני אקצוב סכום ואתה תשלם לי. זאת הגמרא נכון, באמת יש מכאן הוכחה ברייתא מפורשת כמו דבריו של רב יהודה שאומרים גוד, גוד או אגוד, אבל מנסה הגמרא לומר אולי תנאי היא, אולי יש גם תנא שסובר כמו דעת רב נחמן שלא אומרים גוד או אגוד. לתניא, שמענו ברייתא. כשיש פה דבר שאי אפשר לחלק אותו, אי אפשר לכפות אחד את השני לחלק אותו, כי אין בו כדי חלוקה. ושותף אחד אומר לשני, תול אתה כשיעור, ואני אתול מה שנשאר אפילו שהוא פחות מכשיעור. למשל, יש כאן חצר ששיעור זה 400 על 400 לכל אחד אחרי החלוקה. צריך שיהיה לפחות איזה 8 אמות. על 400, ואז אתה מחלק אותו, זה מקבל 400 וזה מקבל 400, אבל אם זה פחות מזה, למשל 600, אז אחד יכול לומר לשני, אני מוותר, אתה תיקח 400, אני אשאיר אצלי 2, שומעין לו, זה דעת הטענה הראשון כאן בברייתא. רבן שמעון בן גמליאל אומר, אין שומעין לו, צדיק, ויתר. מוכן לתת לשני ארבע אמות והוא יקבל רק שניים? התקזזו ביניהם, אבל לא משנה, הוא מוכן לוותר על שטח ולא שומין לו. לא, למה? איכי היא דמי. היא כדי קטנה? אם זה כמו שאנחנו עכשיו הבנו, כמו שכתוב, דברים כפשוטם, מה איתם עד הרבן שמעון בגמליאל? למה? רבן שמעון בגמליאל אומר שאין שומין לאותו לא אחד שמוותר. אלא עליו חסורי מחסרא ואחי קטנה וכי לא חסרים כאן בברית המילים, וכך צריך לומר? כל אתה שיעור, אומר השני, אומר אחד מהם. אתה תיקח ארבע מאות על ארבע מאות ואני אקח רק שתיים למשל, שתי אמות. אני פחות. לפי דעת התנא הראשון, שומעים לו. צריך להוסיף כאן דין נוסף. ואם הוא לא מציע לקחת פחות, אלא גוד או אגוד. הוא אומר או שאתה תקצוב סכום ואני אשלם לך, או שאני אקצוב סכום ואתה תשלם לי. אז לפי הטענה הראשון נמי שומעין לו, ובזה כאן הטה בא רבן שמו מגמליאל לחלוק ולמימר אין שומעין לו, ואם כן רב נחמן נסבור כמו דעתו. אמרה הגמרא לא, לעולם דברי הברייתא קטנה כפשוטם, בלי הדין של גודו הגוד, זה לא כתוב כאן ולא זה ודכה, אמר, מה שהבריתא באה לומר. וכאמרת מה איתם עד הרבן שמו מגמליאל? למה? יש כאן שש אמות. הם לא רוצים את השותפות. אחד אומר, אני מוותר, קח 400, אני משאיר אצלי שתיים. למה אין שומין לו? שודה אמר לי, השותף אומר, השותף השני אומר, אי בדמי, אם אתה רוצה שאני אשלם לך, כשאתה מוותר לי, מה זאת אומרת? למה שאני אקח 400 ואתה שניים, אנחנו שותפים. למה שתיתן לי יותר? אתה רוצה שאני אשלם לך את ההפרש? לת לי דמי, אם לך. אין לי כסף לשלם לך את זה. אתה רוצה לתת לי את זה במתנה? זה אני עוד יותר לא רוצה, לא לי, דכתיב הפסוק אומר, ושונא מתנות יחיה. ולכן הדעה של רבן שמעון גמליאל שאי אפשר לחלק בצורה הזאת. אמר לי אביי לרב יוסף, הדרב יהודה, מה שרב יהודה אמר, וכעת אנחנו רואים שיש לו גם ראייה מברייתא, שאומרים גוד או אגוד, שני שותפים, לא יכולים לחלק, אז אחד יכול לטעון, תקצוץ אתה סכום או שאני אקצוץ סכום? אנחנו לא יכולים להישאר שותפים. זה שאפשר לומר דבר כזה מדברי שמואל, רבו של רב יהודה, ההלכה הזאת היא נלמדה. דתנן, שנינו במשנה. במשנה שלנו. וכאן אנחנו נכנסים באמת לנושא מרתק מאוד, שעוד נדבר עליו בעזרת השם בדפים הבאים. על הנושא של כתבי הקודש. תורה, נביאים, כתובים. אם הם שותפים בכתבי קודש, אף על פי ששניהם רוצים לחלוק, לא יחלוקו. ואמר שמואל, לא שנו שלא קופים אחד את השני לחלוק, אלא בכרך אחד. מה, אתה רוצה לגזור איזה ספר תורה לשניים? זה ביזיון! אבל בשני קריכות, אם התורה זה ספר תורה כמו שאנחנו מכירים, והנביאים הם בפני עצמם, אז זה ייקח ספר אחד, והשני ייקח ספר אחר, חולקין, כך אומר שמואל. ואפילו אם אחד מתנגד. מהדברים האלה של שמואל הוכיח רב יהודה, כך טוען אביי, ש... איך ייתכן באמת דבר כזה שהם כופים אחד על השני לחלוק? כנראה מדובר שהמחיר של שני הקרכים הוא לא שווה, ספר תורה זה ספר תורה, ונביאים זה דבר בפני עצמו, המחיר הוא שונה. וישראל כדעתך, אם יעלה בדעתך, ששמואל let the good או הגוד, לפי דעתו לא אומרים או אתה תקצוב, או אני אקצוב סכום, ואחד ישלם לשני את ההפרש. מאי עירייה בכרך אחד, למה אי אפשר לקפות לחלוק, דווקא כשבכרך אחד, כי זה ביזיון לגזור את הספר, אפילו בשני כריכי נמי, גם אם זה תורה וזה נביאים, לא יוכלו לקפות אחד את השני לחלוק. למה? כי הרי הוא צריך לומר לו, או שתיקח אתה את היקר ותשלם לי את ההפרש, או שאני אקח את היקר ואתה תשלם, ואני אשלם לך את ההפרש. זה גיד או הגוד, זה גוד או הגוד. ואם אנחנו לא אומרים גוד או אגוד, אז לא היה אפשר לומר את הדבר הזה. ומזה ששמואל אומר שבשני כרכים קרח, קר, אפשר כן לחלק, סימן שהוא סובר שכן אומרים גוד או אגוד. דוחה הגמרא, יכול להיות שבאמת שמואל ככה סבר, אבל מדבריו כאן אין ראייה תרגמה רב שלמן, דבריו של שמואל התבהרו על ידי רב שלמן שהחידוש הוא במקרה ששניהם רוצים ואז אם אחד מסכים אם, אם שניהם מסכימים אז ודאי שאפשר לחלק אבל בכרך אחד מחדש את המשנה שאי אפשר לחלק כי זה גנאי וביזיון לגזור ספר ספר תורה לשניים אמר רבי מה ההלכה הלכתה אית דינא דה גוד או אגוד שפוסקים באמת שכשיש כאן דבר שאי אפשר לחלק אותו אז אחד יכול לומר לשני קצוץ סכום ואני אשלם לך או שאני אקצוץ סכום ואתה תשלם לי ונבטל ביני, בינינו את השותפות. אמר לי רב אשי לה מימר הרי דבריו של רב נחמן הוא אומר שלא אומרים גוד או אגוד מאי. אמר לי אז השיב לו המימר לא שמיע לי לא שמעתי את דבריו כלומר לא סבירה לי אני לא סובר את דבריו אלא אני סובר כמו דבריו של רב יהודה שאומרים גוד או אגוד שואט הגמרא וכי לא סוברים כמו רב נחמן שלא אומרים גוד או אגוד והרי רבין בר חיננה ואחיו רב דימי בר חיננה שבק להו אבוה אביהם השאיר להם בירושה שתי שפחות תרתי אמהתה אחת ידע ולרשל, והשניה, חדה ידעה אפיה ובישוליה אחת ידעה לאפות ולבשל, והשנייה חדה ידעה לטבות ולהרוג ידעה לעשות חוטים ולהרוג בד, פילחה ונבלה. ועד לקמי דה רבה, הם באו לדין תורה לפני רבה, כיוון שאחד לא רצה לחלוק, והשני רצה לקפוט עליו גוד או אגוד. או שתקצוב אתה סכום ואני אשלם לך, או שאני אקצוב לך סכום ואתה תשלם לי. ואחד ייקח את היקרה יותר וישלם לשני את ההפרש. ואמר לו רבה, לט דינא דה גוד או אגוד. הוא אמר שלא פוסקים ככה, אז איך אמרנו שההלכה היא גוד או אגוד? לתרץ את הגמרא, שאני האטם, שם זה היה שונה. דלמר מבעיה עלי תרוויו, ולמר מבעיה עלי תרוויו. שניהם רצו את שתי השפחות. הם צריכים גם אפייה, בישול, וגם תביעה והריגה. לכן, כשאומר אחד מהם לאחיו, תול אתה אחת ואני אחת, ונשתווה בהפרש, כי כאמר לי, שכל את חדה וענה חדה, לאו גוד או אגוד הוא. זה לא נחשב גוד או אגוד. למה? כי דווקא כשאחד לוקח את הכל והוא משלם לשני, אנחנו אומרים גודו אגוד, ולא כשכל אחד לוקח אחת מהם. שואלת הגמרא, גודו אגוד נאמר דווקא כשזה דבר אחד, שאי אפשר לחלק אותו, אז אחד לוקח והשני, ומשלם לשני את ההפרש, ולא כשזה שני דברים. והרי כתבי הקודש, דתרוויום ימי בא אלו, כל אחד מהם רוצה את שני כתבי הקודש. ואמר שמואל, לא שנינו אלא בכרך אחד. אז אי אפשר לחלוק את זה לשניים, כי זה זלזול. אבל בשני כריכין חולקין. רואים שאפשר לכפות שכל אחד ייקח חלק אחד, ולא צריך דווקא שאחד ייקח את שניהם וישלם לשני. את ערצת הגמרא, הרי כבר הבאנו לאל שתרגם את דברי שמואל רב, רב שלמן, והוא הסביר שהחידוש הוא במקרה שהם רצו לחלוק. ואף על פי כן, אי אפשר, אפילו ששניהם מסכימים. אז אם זה שני כרכים שונים, הם יכולים לחלק ביניהם, כל אחד יקבל כרך אחר. אבל אם זה כרך אחד, אי אפשר לחלק אותו, אפילו ששניהם רוצים. אבל כשלא רצו לחלק, אין ראייה מדבריו של שמואל שאחד כופה את השני ליטול כרך אחד, והוא ייטול את הכרך השני והם ישתוו ביניהם בהפרש. עד כאן דף י"ג.